מאחר והנומרולוגיה היא תחום כל כך טוב, כל כך יעיל, כל כך מדויק וקל ליישום, אז את יכולה לחשוב למה בעצם כדאי לי ללמוד את הנומרולוגיה האוניברסלית לאבחון בצבעים, כשכבר יש לי ביד איזשהו כלי שממילא אני עושה בו עבודה טובה. וזאת חשיבה נכונה. לרוב האנשים זאת חשיבה נכונה. למי מתאים ללמוד את התחום? למי שרוצות ורוצים להתפתח ברמה הפנימית והמוחצנת בצורה שהיא הרבה יותר רחבה, הרבה יותר מעמיקה. זאת אומרת, למי שבאמת רוצים לעשות עבודה שהיא גדולה. לא סתם לעשות איזשהו מפה, אבחון, ואז אנשים חוזרים שוב ושוב ושוב כי הם התרגלו, אלא בעצם לעשות עבודה שהיא כמו עבודת מחקר אמיתית על בן אדם, על האמת של האדם, על העומק הכי עמוק שאפשר. וזה למה? כי ברגע שאנחנו עוברים למשמעות של הצבעים, אנחנו עוברים בעצם, ועוברות, למהויות שהן הרבה יותר מפורטות. כי לכל צבע יש את התדר שקשור לאהבה, ולעשייה, ליצירתיות, לאפשרויות, לאין סוף של דברים. אנחנו בסך הכל בוחרים את השבילים שאנחנו בודקים לפי מה שאנשים רוצים, ויש לפנינו עולם ומלואו. עכשיו, העולם ומלואו הזה, גם בלי שנעשה תהליכים של מה יהיה בעתיד, אנחנו כבר יכולים לדעת עוד ממפת הלידה הבסיסית, האם התהליכים של ההגשמה הסופית של הבן אדם בעצם הולך אליה לפי הנומרולוגיה, האם היא תהיה מהירה או איטית, האם יהיו נקודות מאוד משמעויות של טרנספורמציה, או שהחיים יזרמו בשלווה, בנוחות, בבסיס יחסית קטן, ואנחנו עושים את זה לחוד על כל אחד מהעולמות של הבן אדם, על הארצי והפיזי אחד, על החושי והרגשי השני, על השכלי שכולל בתוכו גם מחקר, גם אינטליגנציה, גם פילוסופיה, כל מה שקשור לשכל, וגם העולם הרביעי שהוא העולם הרוחני, הערכי, האמונה, האמונות, כל התפיסה האוניברסלית. עכשיו, ברגע שאנחנו עושים את זה על כל אחד מהעולמות, גם יש לנו כלי, יש לנו את הכלי של הצבעים כדי לדעת איך לשלב ביניהם בצורה הכי יעילה. זאת אומרת שאנחנו בעצם יכולים לעשות עבודה כמעט מושלמת, כשאנחנו באים עם בן אדם מסוים ועושים לו לא רק אבחון, אלא גם תהליך להגשמה, איך האדם יכול להגשים את זה בצורה הכי יעילה. תראו, אנחנו לא יכולים לעשות את העבודה במקום האנשים. האם הם כן או לא ישתמשו אחר כך בעצות שלנו של שימוש בצבעים וכל הכלים שאנחנו ניתן להם, זה עניינם. זו ההחלטה שלהם, אבל אנחנו מצידנו יכולים לעשות עבודה שהיא פשוט מדהימה, כוללת, כאנשי מחקר ומקצוע יעילים. וזה מה שאני מלמדת, זה הקורס הזה. אם אתם רוצים ואת רוצות לדעת מה מכיל הקורס, את לוח הזמנים של כל המפגשים במהלך השנה הזאת של הלימודים, נא לשלוח לי בקשה או במייל, או להתקשר אליי ולבקש את זה. כמו שאמרתי, הטלפון שלי הוא 0547-234584. זה עולם מדהים, מתאים לכל הנומרולוגים, לכל האלה שרוצים ללמוד נומרולוגיה, אבל ישר רוצים משהו שהוא מהותי, משמעותי, עמוק, וכמובן למי שעוסק בתרפיה בצבעים, שזה הופך את העולם של התרפיה לצבעים לכלי אבחוני שונה, מדויק, פחות צורך אינטואיטיבי ויותר תכלס מיד והתחלה. להשתמע.